רציתי לאחל לבני היקר, דניאל. אמנם אני עכשיו רק גמרתי לעבוד ואני מאוד מאוד עייף, אבל שמעתי שעושים לו בעזרת השם יום הולדת, אז שרוצה קודם כל להגיד לכם מזל טוב, עד 120 בעזרת השם, שתמשיך להיות כמו שאתה, שמח, ותשמור על ילדים. הילדים הם הדבר הכי חשוב בחיים, ושילדים גם כן יכבדו אותך וישמרו עליך, ובעזרת השם הכל יהיה בסדר. אני מבטיח לך שכמו שהגעת לגיל הזה אתה עוד תגיע לכפול וכפליים, ושיהיה לך פרנסה ברווח. אני מברך אותך בכל הברכות והאיחולים שיכולים להיות, וכל הכבוד לאשתך שדואגת לך לעשות יום הולדת כזה מבסוט. אני מאוד שמח, תגיד לה כל הכבוד, ותמשיכו ככה באהבה ושלום ורעות, ועד 120 בעזרת השם. אני ממש עייף, סליחה שאני מקצר כי פשוט אני חייב לישון. היום עבדתי מאוד מאוד קשה, אז סליחה על זה, אבל ברוך השם הכל יהיה בסדר. יאללה, יש לך כל טוב, ביי ביי. יום הולדת חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד, מה נעים ומה נחמד, שכל בן וכל בת לא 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 נולדו ביום אחד. יום הולדת חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד, נעים זמירות ישראל. רבי דניאל היקר, אוהבים אותך מאוד מאוד, מתגעגעים אליך דני, השם ישמור אותך, שיהיה בשעה טובה, מזל טוב וסימן טוב. אני מקליט לך מהאוטו, אבל בלי נדר, כשאני אגיע הביתה אני אנסה לתפוס את מי מהילדים שנמצא בבית, שגם יוכל לאחל לכם יום הולדת בעזרת השם, בבריאות, בשמחה, בנחת. תראה את כל הילדים גדלים בתורה וביראת שמיים, תזכה להיות בחופתם ובשמחתם. תגיד לדוד דני יום הולדת שמח, יעקב. תגיד לטיו דני יום הולדת שמח. Say happy birthday to Danny. Happy birthday to Danny. Yay! That's a book. Yay! Uncle Danny, happy birthday. יום הולדת שמח. Say to Uncle Danny. Uncle Danny, happy birthday. Who are you? What's your name? What's your name? No. אתה תגיד לו, איך קוראים לך? What's your name? Who you are? Liza. It's Yosef. So you say happy birthday. Frida also saying happy birthday to Danny. The video. Say happy birthday to Danny. Actually, my brother. Happy birthday? Yeah, today. Happy birthday. That's it. Thank you. Wow. You want to say also? Happy birthday. The best boy. רגע, עוד לא שומע, הנה עכשיו. אני לא יודע, לא רואים טוב כי יש חושך. בוא תגיד. רואים או לא רואים? אני לא יודע. לא. הנה, ככה, אני צריך לשים... רגע. טוב, תגידו. תתקדמו רגע לפה, אתם עם חגורה, תתקדמו. אונקל דני. Uncle Danny. Happy birthday. בריאות, הצלחה. all the ברכות. Look at how Tzaddik is my kid. He's doing homework in the car. Hi, baby של אבא. And you? מזל טוב דני, חג שמח, שיהיה לך בעזרת השם בריאות, אריכות ימים ושנים. אני מקווה שיראו את הוידאו הזה טוב. עכשיו יש פה הרבה שמש, אז הטלפון לא יודע, נהיה חשוך. Let's make it again.
אח שלי היקר דניאל, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, בעזרת השם תזכה לעוד הרבה שנים, עד 120 שנה, כל השנים בעזרת השם בכבוד, בעושר, בשמחה, נחת מהילדים, מהצאצאים, בעזרת השם מאחל לך המון המון מזל טוב, בהצלחה. דני היקר, מזל טוב, עד 120, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, מגיע לך את כל הטוב שבעולם, אוהבים אותך, ותמשיך להיות מי שאתה, אחלה גבר. בוקר טוב דני. רוצה להגיד לך מזל טוב, בריאות, הצלחה, פרנסה, שפע. לא נראה הכי שמח, אבל אני כן שמח בשבילך אחי. פשוט אני, איך אומרים, לא פוטוגני. שיהיה לך הרבה בריאות, שפע, חינוך ילדים, שלום בית. יש לך אושר ועושר בעזרת השם. ושתזכה לראות את כל בניך גדלים בתוך בריאות, בנים, בני בנים. והלוואי שיהיה לך רק טוב בחיים בעזרת השם, אמן אחי. להתראות, תודה רבה. דני היקר, מזל טוב לרגל יום הולדתך, תהיה לך חיים תותים, חיים מאושרים, הצלחה בהמשך במקמים הנפלאים. מבית מקמים בעזר השם, 42 מקמים שתעשה לנו ותתן לנו ליהנות בהם. ביי. ואהובנו המשובח היקר עם הקול הנפלא, דניאל בוחבוט, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך ואת כל משפחתך, שתמיד יהיה לכם נחת, שמחה, עושר ועושר, שכל משאלות ליבכם יתגשמו לטובה, תתברכו בכל הברכות הכתובות בתורה, שיהיה לכם מזל טוב עד ביאת משיח בעזרת השם. סנה חלוה יא גמיל, سنة حلوة يا جميل سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا جميل مزال טוב. דניאל יקירנו, למשפחת בוחבוט, הרבה אושר ושמחה ליום ההולדת ה-43, שתזכה תמיד להיות מהמעוררים של כל המשובחים, הראשון תמיד שמקליט, וגם האחרון שמקליט לקראת אמצע הלילה. אז אני מאחל לך כל טוב, שתמיד תהיה שמח, הצלחה ונחת מהילדים, מהאישה, ושתמיד תהיה שמח, ותשמח גם אותנו. אז כל טוב ושבת שלום, אוהב אותך. rai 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 dai ra rai ra ra rai dai ra rai rai da ra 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 rai da ra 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 ram da ra ra ram ra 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 ram da ra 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 ram da ra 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 ram לכבוד ידידנו היקר והנעלם החזן הדגול והמיוחד דניאל בוחבוט, שהשם ישמעו וחייהו, ויהיה לו בסימן טוב ומזל טוב, יזכה לאהוב נחת מילדיו, ביחד עם אשתו, בשלום, בטובה וברכה. אמן ואמן ממני הקטון יוסף אוחנה. סימן טוב ומזל טוב לדניאל היקר, הרבה בריאות, אושר, שמחה, נחת,
הצלחה, תזכה לשנים רבות, נעימות וטובות. הרבה הצלחה, בריאות, כל אשר תפנה תשכיל ותצליח. אני רוצה לאחל לידידי היקר דניאל בוחבוט המון מזל טוב לרגל יום הולדתו, שיזכה שפע, ברכה, הצלחה, פרנסה, נחת, בכל מכל כל, ויתברך בכל הברכות הכתובות בתורה, מאלף ועד תף, מתוך בריאות, נחת, שמחה, עושר ועושר וכל טוב, אמן ואמן. לדניאל איש חמודות, חברנו המשובח מכבר כמה שנות, מזל טוב ליום הולדתך, שתפרח ותעלה בעוד בתווים, בשירה ובזמרה. חזן לעוד שנים לשם ותהילה, ולבסוף נאחל לך את כל הטוב שבעולם, ממני בועז יעקובו. ברכה מיוחדת מהאיש היקר המשמח לבבות, דורון כהן מעדס בכבוד. לדניאל היקר, שמחות עד בל ידי, הקדוש ברוך הוא יעזור לך בכל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אורך ימים ושנות חיים, ייתן לך כלבביך וכל עתידך ימלא. מאחל לך מזל טוב, אורך ימים ושנות חיים, נפי שנאים יוסיפו לך משמיים, בפרט מעיר הקודש בירושלים, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יעזור לך בכל מכל כל. אמן. דניאל בוחבוט היקר והאהוב, המשובח להפליא בעל לב הזהב, אני רוצה לאחל לך, אני רועי בוסקילה, חברך וידידך הטוב, שיהיה הרבה במזל טוב, שיהיה הרבה במזל טוב, יהי רצון שתזכה לחיים טובים וארוכים, בריאות ונחת ושמחה ושלווה עם הרבנית והילדים. לה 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 לה, יא עיני חביבי מזל טוב. דהימה ישיבתה גם טובה ראייתה, ים כנרת חומתה ברנה ואדמת קודש טבריה. רבי דניאל היקר, השם יברך אותך, מזל טוב וסימן טוב, בעזרת השם. גיל 43, גיל גימטריה 43, גימטריה יגל, יגל יעקב, ישמח דניאל. יהי רצון בעזרת השם שתמיד נזכה לשמוח ביחד, כל המשובחים, והשם יברך אתכם, שלום בית והצלחה בכל מעשה ידיכם. סימן טוב ומזל טוב ורוב ברכות ורק טוב. שיהיה לך הרבה מזל טוב לרגל יום ההולדת שלך, הרבה שמחה ואושר, שייתן השם לך את כל משאלות לבך
חיים ארוכים וטובים, אמן. אך כמה תענוג לשמוע את קולך הערב, תמיד תמשיך כך, יא משובח. דניאל היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל הולדת 42 שלך, שתמשיך לשמח לב אלוקים ואדם, בשירה, בנגינה, בריאות איתנה, לך, לאשתך, לילדים, השם מלא כל משאלות לבך בטובה. יוסף לך יוסף לך חיים של בריאות, יוסף לך חיים של שלום, יוסף לך חיים מלאים כל טוב, יוסף לך יוסף לך. המון מזל טוב, המון מזל טוב, חיים של עושר, שמחה, בריאות עד 120. אוהב אותך, אפרים כהן, תהיה בריא. דניאל היקר, המשובח, הדגול, אנחנו רוצים לברך אותך לרגל היום הולדת המפואר, שיהיה לך תמיד שמחה, בריאות ונחת מכולם, שתמיד תהיה שמח, תמשיך לשמח אותנו עם המוואלים המיוחדים שלך. הרבה מזל טוב. افتح بي برنا بشير وتيلا يخبط حبرين وام فوار ان على احقام دانيال بملوت لخان 43 שנים ימלא הקדוש ברוך הוא בשאלות לבך לטובה, וייתן לך פרנסה והרווחה, בריאות חיים טובים ושלום לך ולכל משפחתך, אמין ואמן. דניאל בוחבוט, דניאל בוחבוט, דניאל בוחבוט, מזל טוב, איי איי איי, מזל טוב, דלדום טוב. אללהו אכבר, אללה יחליק, אללה יזלמי. דניאל בוחבוט היקר, המון מזל טוב לרגל יום הולדתך 43. אני הקטן אביב צורף מברך אותך בשפע ושמחה, שתמיד תזכה להיות שמח, וכל אשר תפנה תשכיל ותצליח לעבוד את השם, וכל משאלות לבך יתגשמו לטובה, אמן כן יהי רצון. בסימן טוב ובמזל טוב למשובח של המשובחים, דניאל בוחבוט, רבי דניאל, השם ישמח אותך ויפנק אותך ומלא משאלות לבך לטובה ולברכה. יא חביבי יין, יין יליל, יין יליל, איך אנחנו שמחים שיש לנו אדם כזה מיוחד בקבוצה שלנו שמאיר את העולם. יליל, יא חביבי,
יא דניאל שלנו, I love you. רבי אליש ולוי, האלוף האמיתי, רבי דניאל בוחבוט, החזן הנעים והנורא. תבורך מפי עליון, שיהיה לך מזל טוב לרגל יום הולדתך. תראה נחת מיוצאך לצאך, נחת מהאישה, נחת מהילדים, נחת במעשה ידיך. תצליח ותרוויח ותמשיך לשמח. תראה ברכה, הצלחה, כל הישועות ממני, האוהב, יוסף בן אלי. דניאל המשובח, האהוב, הרבה מזל טוב, יום הולדת שמח, שתזכה להגשים את כל משאלות לבך, הרבה אושר, שמחה ונחת והרבה בריאות אחי. למשובח היקר דניאל בוחבוט, השם ישמור אותך, שתהיה לך המון מזל טוב ליום הולדתך, ברכה והצלחה ושפע, באור ונגלה ונסתר, וכל מה שנפנה תשכיל ותצליח, תעלה מעלה מעלה מעות התורה והיראה, מעות החזנות והפיוט, תמשיך שמח אותנו כל הזמן במוולת, ותיתן לנו מקמים כמו שצריך כל יום, ותפנק אותנו ותתן לנו את הנעימות שלך, שנשמור אותך לאורך ימים ושנות חיים, בריאות והצלחה ופרנסה טובה ושפע גדול, וכל הברכות כולם, כל הברכות כולם, אמן אמן. אלי, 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 יעל, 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 חביבי, יא חביבי, אל המלך, אל המלך, אב הרחמן, ישלח משיחו הנאמן, הנאמן. דניאל היקר, מזל טוב, עד 120, בריאות, נחת ושמחה בעזרת השם. ניפגש בשמחות. רק שמחות בעזרת השם. בעולמי בונטון. מזל טוב! יום ההולדת של המשובח הדגול והאהוב והמיוחד דניאל בוחבוט, השם ישמעך ויחייך. רק לשמוע את השם שלך זה כבר עושה שמחה בלב. מברך אותך בעזרת השם, שנה של הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה נחת, הרבה שמחה בלב, הרבה אושר. בעזרת השם שתהיה לך שנה מלאה בשמחה, מלאה בכל הברכות שכתובות בתורה. אוהבים אותך, צריכים אותך ולא יכולים בלעדיך. אתה יודע כמה אתה שווה? מיליונים. ואתה יודע מה אני אוהב אצלך? הכל. מזל טוב. המשובח היקר, ידידי היקר והאהוב, דניאל בוחבוט, יש לך יום הולדת? מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, עד 120. מאחל לך בריאות ואושר, נחת בהצלחה. תמשיך לשלוח לנו מערונים טובים, לשמח אותנו ואת עם ישראל. בכל אשר תפנה, תשכיל ותצליח. נחת מהאישה והילדים ומכולנו. מזל טוב. דניאל, איש חמודות היקר והאהוב, מזל טוב, לרגל יום הולדתך. תזכה לחיים טובים ומאושרים, מלאים בשמחה ובחברים טובים, בשירה וזמרה לעבודת השם יתברך. שתזכה לשורר בבית המקדש, תזכה לשלום בית ולבריאות איתנה, ואשרי אשתך שככה ארגנה לך את המסיבת יום הולדת הזאת. תזכו לחיים טובים, דשנים ורעננים, אמן כי יהי רצון. להקדיש לך את הברכה הבאה: אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, כי וירבו ימיך ויוסיפו לך,
שנות חיים. מזל טוב וסימן טוב, ומזל טוב למשובח היקר שלנו, דניאל בוחבוט היקר. שיהיה לך הרבה מזל טוב, הרבה שמחה, הרבה פרנסה, בזכות רבי חנינא בן דוסה, הרבה שערי בריאות, בזכות הצלקת רול, בזכות 10 הרוגי מלכות, והרבה ישועה מהשמיים, בזכות אלישע שניבא על המים, בזכות יוסף ששמר על העיניים, ובזכות בבא בן בותם, בעזרת השם נקבל השנה בוכתה, וגם יחתה וגם שחתה, ממני המשובח דרור אלוני. דניאל היקר והאהוב והמשובח הנפלא, מזל טוב ליום הולדתך, שתזכה להצלחה בכל מעשי ידיך, לבריאות איתנה לך ולילדים ולאישה בעזרת השם, תצליח בחינוך הילדים, שלום בית אמיתי, אהבה גדולה בינך לבין אשתך, שתזכה לעוד שנים נפלאות עד 120 בעזרת השם. אוהב אותך חבר יקר, אחלה דניאל המשובח שבעולם. בסימן טוב ומזל טוב לחברנו המשובח דניאל בוחבוט היקר, מזל טוב ליום הולדתך, אורך ימים ושנות חיים, ושלום יוסיפו לך, כי בירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, עד 120 מתוך בריאות ונחת, אמן. דניאל היקר, מזל טוב לרגל יום הולדתך. אנחנו לא באמת מכירים כי אף פעם לא נפגשנו, אבל התכתבנו כמה פעמים, ורק מההתכתבות שלך אני מבין שאתה בן אדם זהב. אז שיהיה הרבה מזל טוב, שתראה נחת מכל ילדיך, מכל יוצאך לצאך, מאשתך, בריאות, אושר ואושר עד 120. אוהבים אותך. למשובח היקר והאהוב, נזר ישראל, דניאל בוחבוט היקר, מזל טוב בסימן טוב, שבעזרת השם יהיה לך הצלחה, שפע, בריאות, בריאות איתנה, שמירה עליונה, נאורה מעליה, וכל מי שעוד לבך יתגשמו לטובה ולברכה, ברכות וישועות והצלחות. מאחל מכל הלב, שמעון שבבו, הצלחה גדולה. מזל טוב לחברנו היקר והחשוב המשובח רבי דניאל בוחבוט, השם ישמרהו ויחייהו, יוסיף לו גם ורם עוד שנים טובות, יזכה שיתמלאו כל משאלות ליבו לטובה, כל מתוך שמחה, אושר וכבוד, שפע גדול, והרבה תורה ומצוות, ברכות מכולם. אוהבים אותך כל חברינו המשובחים, וגם אני מתנצל שלא באתי למסיבה עקב סידורים,
ועוד לימודי. דניאל, מזל טוב, מזל טוב, ליום ליום הולדתך, יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור עליך ועל בני משפחתך מעתה ועד עולם. מזל טוב לדניאל היקר המשובח המפואר המהודר. מזל טוב עד 120. מזל טוב, מזל טוב, בריאות ונחת והצלחה. דניאל היקר, דניאל היקר, כתל. קודם כל מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב ליום הולדת. אני שומע את הקטעים שלך לפעמים, אני זוכר אותך גם, ואני באמת מאחל לך מכל הלב מזל טוב. גם ברוך יהיה, גם זה 43, כשם שזכית גם ברוך יהיה בשנת ה-43, ככה כל שנה ושנה וכל יום ויום בחייך יהיה יותר בריא ושמח מהיום הקודם לו. ובעזרת השם נאחל רפואה שלמה לילדה, ותראה נחת מכל יוצא חלציך. ובעזרת השם בהזדמנות הראשונה נשב ביחד, יחד עם אפרים, רבי אפרים מהמשובחים. וכל הישועות, כל הישועות, מזל טוב, יום הולד שמח. בנידוס. Awasai on hepani bale bale panton deru velo velo awasi parta awa sikun pananali awa hare kon wani kon kakaba an si Allah jadi walai kon labi awa hare kon wani. شب و روزگار خوش.